שלום לכם. השבת בעזרת השם בסימן טוב מתחילים מבראשית. מתחילים את התורה מההתחלה, חומש בראשית, פרשת בראשית. בואו נצא לדרך. בפרשה יש מספר נושאים. כמובן הבריאה, מעשה בראשית, יצירת האדם וחווה וחטאו, הגירוש מגן עדן, קין והבל, וכמובן כל התולדות מאדם ועד נוח. בפרשה במעשה מסופר על הבריאה. מה ברא הקדוש ברוך הוא בכל יום? ביום הראשון את השמיים ואת הארץ, האור והחושך. ביום השני הוא הפריד בין המים העליונים למים התחתונים. ביום השלישי הוא הפריד את הים והיבשה, וכמובן שברא את הצמחים. ביום הרביעי את המאורות, שמש, ירח, כוכבים. ביום החמישי את כל יצורי הים, דגים וכו', ואת העופות המעופפים. ביום השישי את בעלי החיים על היבשה, וכמובן את האדם. ביום השביעי הוא פסק, הוא ברא את המנוחה למעשה. אם נשים לב, נראה דבר מעניין. בכל יום בסוף הבריאה כתוב וירא אלוקים כי טוב. משהו ברא טוב. חוץ משני ימים ששם לא מופיע וירא אלוקים כי טוב. ביום השני וביום השישי. ביום השני לא כתוב וירא אלוקים כי טוב, כי למעשה הוא לא סיים את המלאכה של היום השני. הפריד בין המים העליונים למים התחתונים. מתי סיים את זה? ביום השלישי. לכן על היום השלישי כתוב פעמיים כי טוב, אחד ששייך ליום השני ואחד של היום השלישי. ביום השישי לא כתוב, כתוב וירא אלוקים כי טוב מאוד על כל הבריאה, אבל לא כתוב וירא אלוקים כי טוב על האדם. למה לא כתוב על האדם? נזר הבריאה וירא אלוקים כי טוב. אומרים חז"ל, כיוון שלאדם יש בחירה חופשית. היחידי מכל הבריאה שיש לו בחירה חופשית. נו, האדם נוצר, איך אני יודע מה הוא יהיה? הוא יהיה צדיק, הוא יהיה חלילה ההפך. מה הוא יהיה האדם הזה? מתי יודעים מה יהיה האדם? רק בסוף ימיו. בתחילת ימיו לא יודעים. השאר הבריאה אין להם בחירה חופשית. מה שהקדוש ברוך הוא קבע בהתחלה, כך זה יהיה לעולם ועד. לעולם לא תראה שפתאום השמש תחליט, בא לי היום לזרוח מהמערב ולשקוע במזרח. אין דבר כזה. היא תעשה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לה מששת ימי בראשית. לעולם לא נראה עץ תפוחים שמחליט, הפעם אני רוצה לגדל שזיפים, נמאס לי מתפוחים. זה לא יהיה. אין להם בחירה, לכן וירא אלוקים כי טוב. אצל האדם יש לו בחירה. הוא יכול חלילה להשחית, כמו שראינו עם קין והבל. לכן עליו לא כתוב כי טוב. מתי נדע כי טוב? בסוף ימיו. מעניין, בהמשך הפרשה, הקדוש ברוך הוא כשברא את האדם, הוא אמר לו, מכל עץ הגן אכול תאכל. מהעץ אשר בתוך הגן לא תאכל. שואלים חז"ל, מה היה העץ הזה? מהו עץ הדעת? יש מחלוקת. רבי יהודה אומר חיטה, יש מי שאומר שזה הגפן, יש דעה שזה תאנה, אפילו יש דעה שזה אתרוג. נו, אז אם זה חיטה או גפן או תאנה או אתרוג, אז מה? מה הבעיה? למה לא לאכול? אז הוא אכל מזה, אז מה? איפה הבעיה? על מה המהומה? למה סולקו מגן עדן? למה הוא כעס? למה קילל אותם? מה קרה? בשביל להבין את זה נספר סיפור קצר. בכפר אחד, כפר אנשים עניים, הגיע גביר והוא רואה את בית הכנסת שהוא מת ליפול. עלוב, הכל שבור, לא מכובד בכלל. ממש העניות ניכרת בכל פינה. אותו גביר ניגש לרב ואמר לו, תשמע כבוד הרב, אני רוצה לתרום לך כסף לבית כנסת מפואר, כולל ריהוט, כולל ספרי תורה, כולל חומשים, כולל ספרייה, כולל הכל. תנאי אחד יש לי, שבבית הכנסת הזה, בשורה השנייה, בכיסא הראשון, שאף אחד לא יישב. זה הכיסא שלי. זהו זה. כל השאר אני משלם. הרב אמר, בוודאי. תודה רבה. אין לי מילים. הסכימו. יצאו לדרך. באמת הגביר שילם את הכל. בנו בית כנסת לתפארת. כולל הכל.
ביום חנוכת הבית, שגם את זה הוא שילם את המסיבה, כל הכפר הגיע. בית הכנסת היה מלא מפה לפה. כמובן כיבדו, השאירו את הכיסא בשורה השנייה, כיסא ראשון של הגביר. הגיע אדם מן הכפר, ראה שאין לו מקום, החליט לשבת שם על הכיסא. אז מישהו אמר לו, אדוני, זה המקום של הגביר. הוא אומר, מה זה המקום של הגביר? מי שמה בכלל? מה, הוא בן אדם, אני לא בן אדם? גם אני רוצה לשבת פה. הרי אי אפשר לחשוב שזה נורמלי. זה מה שבעצם היה פחות או יותר בבריאת העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם ואת חווה. מכל עץ הגן אכול תאכל. הכל שלך. מהעץ הזה אל תאכל. למה? כדי שתדע מי הבורא ומי הנברא. מה אמר הנחש לחווה? כי ביום אכולכם ממנו והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. תדעו לכם שאם תאכלו מעץ הדעת, אתם תהיו כמו הקדוש ברוך הוא, כמו הבורא. והם הלכו ואכלו. זאת אומרת, ניסו לטשטש את העניין של מי הבורא ומי הנברא. על זה החטא. לא איזה סוג של פרי היה עץ הדעת, אלא אם אתה יודע לקבל את מרותו של הקדוש ברוך הוא. לדעת מי הבורא ומי הנברא. וברגע שאתה יודע, עשית טוב, ואם לא, אז זה בעיה. אני מאחל לכולנו שנדע להבחין בין טוב לרע, ושנזכה שיגידו עלינו שהיינו טובים, כי לכך נוצרנו. שבת שלום ומבורך.